ההכנה הגדולה ביותר לכל החיים האלה זה לזכות להיות בשמחה תמיד. זה הכנה לראש השנה, לשבת, לכל החיים האלה. הכנה לפרנסה, הכנה למציאת הזיווג. הכנה לחיים האלה זה להיות בשמחה תמיד. אומנם יש הרבה עצות איך להיות בשמחה. אבל מה שאומרים, הפנימיות, העצה הפנימית והנקודה הפנימית, איך לזכות להיות בשמחה. שאדם יזכה להיות בשמחה ממש תמיד. תמיד. כי עצות, אז ודאי שזה מועיל לפה, מועיל לשם, עצה לפה, כל עצה חשובה. אבל הפנימיות של מידת השמחה זה האמונה בשם. כשאדם זוכה, שהקדוש ברוך הוא רחם עליו, הוא נתן לו אמונה, אז הוא זוכה שהוא כל הזמן בשמחה. אם אדם אין לו את השלב הראשון שהוא בשמחה, הוא לא יכול לעשות שום דבר. תשובה, אי אפשר לחזור בתשובה, בלי שיש לך את השלב הראשון שהוא בשמחה. אי אפשר. כל הצלחת החיים, אם זה פרנסה, עבודה, שלום בית, איזה שלום בית? אישה רואה בן אדם עצוב, בורחת בבית. מה תעשה, בן אדם עצוב? או הפוך. אנשים מהעצבות נופלים לפחדים, לכל מיני פחדים, דאגות נוראות, מועקות כאלה, איסורי נפש. אני אומר להם, כל זה תדעו לכם, בגלל שאתם לא בשמחה. כי בשמחה זה אותיות מחשבה. כשאדם בשמחה, אז המוח שלו נקי. זה שהשלב הראשון של החיים שאדם צריך לעבוד עליו, אין בשביל לחזור בתשובה, אין בשביל כל דבר, קודם כל לעבוד על מידת השמחה. שאדם יזכה לשמחה. ואיך זוכים לשמחה? עיקר מה שזוכים לשמחה רק עד האמונה. לזכות לשמחה תמידית רק עד האמונה. שמחה שתלווה את הבן אדם בכל מצב, בכל... כי החיים האלה, האדם צריך לעבור מה שצריך לעבור בעולם הזה. זאת אומרת, אנשים עוברים ניסיונות ונופלים. נופלים לגמרי. לכן מי ששמח תמיד הוא מצליח, כך כתוב בספר המידות. לעומת זאת כתוב שמי שלא בשמחה, מי שבעצבות, אין עמו, השם לא איתו. לכן צריכים לדעת, השלב הראשון של כניסה לחיים זה שמחה. ושמחה זה תוצאה של אמונה. כשאדם עובד על אמונה, מתחיל להאמין בשם, הוא זוכה לשמחה תמידית. מכל מצב הוא ידע לשמוח. בעיקר תמיד אנשים מבקשים ממני, שרוצים לבשע מהצרות שלהם, מסורים, על מה לעשות תשובה? תשובה על אמונה. על מה תעשה תשובה? דבר ראשון על אמונה. שאתה לא חי באמונה, שהכל זה מהשם, הכל זה לטובה. נעבוד על אמונה. זה דבר ראשון. כמו שכתוב בישעיה, כי בשמחה תצאו ובשלום תובלון יערים והגבעות צאו לפניכם רינה כל עצי שדה ימחאו כף ההרים והגבעות צאו לפניכם רינה כל עצי השדה ימחאו כף
כי בשמחה תצאו, השמחה, אז יוצאים מכל הצרות, מכל הגלויות.